בואי נדבר רגע עלייך. את, כן, את. בואי נדבר על הרגע הזה, על השינוי שאת רוצה לעשות כבר הרבה זמן בחיים שלך. הגיע הזמן שתוכיחי לעצמך שאת יכולה, ותעשי את זה. את לא תצטערי. אף פעם לא שמעתי על מישהי שהתחרטה על זה שעברה לחיות בריא. קחי נשימה, תתפני לחשוב קצת על עצמך. תתפלאי לגלות כמה טוב זה עושה גם למשפחה שלך. תוכיחי לעצמך, צאי החוצה. להליכה, לריצה, מה שבא לך. את תראי שכבר מהצעד הראשון, תרגישי טוב יותר. ואת גם יודעת שאחר כך, את תרגישי פשוט מצוין. לחיות בריא זה לא אומר למנוע מעצמך את מה שעושה לך כיף. אלא להיות מודעת. מודעת למה שאת אוכלת, מודעת למה שאת עושה. מודעת למה שאת מרגישה. תוכיחי לעצמך שאת יכולה.